לא בטוח מה. קיצור, נכנסנו ללופ. נכון. אז מה אתה מנסה להבין? המילה חלש וחזק אתה מכיר? זה אומר לך משהו? זה מה שזה. אתה רוצה לדעת באופן מוחלט מה הופך את החלש לחזק ולמה החלש הוא חלש ולא חזק? מה אתה רוצה לדעת? מי שולט בעוצמות? מה... מי שולט בעוצמות? זה כמו לשאול מי גורם למציאות להשתנות דווקא בצורה כזאת ולא בצורה אחרת, ולמה היא כזאת ולא אחרת, ומי מחליט שיהיה פה ולא שם. זאת השאלה שלך. לא יודע, אולי. אבל שתבין שזאת השאלה שלך. כן. אז מה השאלה? מה אתה רוצה? אבל זאת השאלה, כאילו זה לא אומר כלום, אם מגיעים לתשובה שבגלל מחשבה חזקה שאתה חושב, אז אתה חווה את זה, כי זה מחשבה מאוד חזקה, ואתה אומרים את עדיין לא מחויב, זה בסך הכל מחשבה חזקה. טוב, אז זה לא עזר כלום, צריך להבין מה זה מחשבה חזקה. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל ברמה הפרקטית, איך אפשר את החזקה להפוך לחלשה? לא. אז מה אתה שואל? אני אומר, אם יש תשובה כלשהי, שהתשובה היא... מה השאלה? לאיזה שאלה? מה השאלה? על כל שאלה, לא משנה. איך אני יודע שאני... מה זה לדעת משהו? מה? או... מה אתה רוצה? מה חסר לך? מה הבעיה? לא, בהרבה מהתשובות זה... למה מגיע... אתה פתאום משנה תנוחה של ישיבה? כדי להתרכז איתו. אוקיי. בהרבה מהתשובות אנחנו מגיעים ל... שזו מחשבה חזקה, כאילו אם אתה יודע משהו וזה, אז זה לא מחויב שזה המציאות, בסך הכל מחשבה חזקה, שאתה... ו... שהיא סובייקטיבית, מחשבה חזקה זה פחות חזק מככה זה באמת. נכון. אוקיי, מחשבה חזקה, אוקיי, זה אומנם חזקה, אבל זה רק מחשבה. אז אם זה מחשבה, אז כאילו יש פרצה, בקטע של אוקיי, אז אפשר לחשוב עליה, אפשר להטיל בספק. נכון. זה אוקיי, מחויב. אוקיי, אז מה השאלה? זה למה היא מחשבה חזקה? למה... מה הופך אותה לחזקה? שאתה מאמין בה. שאתה יותר מרוכז בה, שאתה יותר חושב עליה, שאתה יותר... כן. זה כאילו השאלה שלי. כאילו, מה אתה עושה יותר? מה יותר חזק? מה קורה יותר? מה יותר שם? כאילו, מה... הכל יותר, יותר חושב, פחות מאמין, פחות מטיל ספק. הוא מטיל ספק, אבל לא עד הסוף. יותר מאמין בזה, יותר חוזר על זה, יותר מנטרה. אתה לוקח משהו אקראי והוא נראה לך כסיבתי. מה אתה מנסה להבין בעצם? אתה בעצם אומר, אוקיי, למה המחשבה החזקה היא חזקה? מה בעצם גורם להיות חזקה? זו השאלה. כן, מה מאפיין אולי שמחשבה חלשה? לא יודע. אותו דבר הפוך, אבל זה כמו לשאול, למה קיר יותר חזק מהאוויר? נניח, למה השמש זורחת כל יום ודברים אחרים לא קורים כל יום? למה יש דברים שמשתנים ויש דברים שלא משתנים? לא, זה לא בדיוק זה. אז מה השאלה? אם אני אתאר נגיד זרם חשמלי ואני אשאל למה זה זרם חלש ולמה זה זרם חזק? אז יש לזה תשובה, שהזרם החזק הוא יש לו... הוא מקבל יותר חומר של משהו. ולמה הוא מקבל יותר חומר של משהו? לא, אבל זאת לא השאלה, למה הוא מקבל יותר... אז מה השאלה? הבנתי, הבנתי. אתה יודע למה זאת מחשבה יותר חזקה? כי היא מקבלת זרם של אמונה. כי זה יותר מאמין בה. זאת התשובה. יותר זמן, יותר כוח, יותר... יותר זמן ויותר כוח. גם וגם. עוד יותר, או תוסיף עוד משהו עוד יותר, כן, גם זמן וגם כוח. אבל מה זה כוח? לא, מה שזה כבר לא שואלים. זה כמו לשאול על מה זה, כמו על חשמל, לא שואלים על מה זה כוח. יותר זמן, יותר כוח, זה גם אמונה. זה לא משנה, זה הכל משחקי מילים, נו. לא, זמן אפשר. אני מסביר לך מושג לא ברור אחד, באמצעות מושג לא ברור אחר. הוא מושג ברור יחסית, באמצעות מושג אחר שברור יחסית. לפי ההיגיון שלי, כל מחשבה אמורה להיות... תראה, החוכמה, כששואלים אותך שאלות, זה קודם כל לסווג את השאלה, אם זו שאלה שיש לה תשובה, אם זו שאלה שאין לה תשובה. לא חוכמה רק לדעת מה התשובה, אבל חוכמה לדעת לפעמים שאין תשובה, או לדעת איזה תשובה אני יכול לתת, איזה תשובה אני לא יכול לתת. זה נקרא לא להיכנס לחלל הפנוי, רבי נחמן אומר, ב,
איפה שהוא אומר, זה לא משנה שאיפה אומר, אבל לא אומר, שיש מקיפים שמעל השכל, והחכם צריך להיזהר ולא להביא, לא לגלות אותם. כי אם הוא יגלה אותם, אז כל הזמן שבעולם לא מספיק להסביר את השכלים שיש שם. נכון? אז מה זה לא להיכנס לחלל הפנוי? אני יודע שיש שאלות, שאם אני אתחיל לתת לו תשובות, לא נצא מזה. אז זה אומר, אין איזה תשובה. צריך לדעת, מה... אבל צריך גם להבין למה אין איזה תשובה. לא, אפשר להגיד איזה תשובה, תאמין לי. נכון? אפשר. תאמין לי, אין איזה תשובה. אבל זה לא מספק אותי, אני צריך לראות... אוקיי, אז תגיד שזה לא מספק אותך, אבל שזה לא אפשרי. בסדר, אז אני מדבר. אוקיי, בסדר, אמרת אי אפשר. אפשר? אפשר בכל זאת לחזור לנסה? כן, נו. אוקיי, אני אנסח את זה ככה. אנחנו אומרים, יש דבר שקוראים לו מחשבה. ואז אנחנו אומרים, יש סוגים של מחשבה. יש מחשבה חלשה, מחשבה חזקה. אוקיי. לפני שעלה הדבר הזה, אני חשבתי שהמחשבה זה מחשבה. אם אני חושב על פיל, או אם אני חושב על קיר, זה כאילו... אם אתה חושב על הספה שיש פה, או שאתה חושב על הספה שיכלה להיות פה, זה שתיים זה מחשבה, נכון? אבל זו אותה מחשבה, אותה עוצמה. כן, זו אותה עוצמה. אותה עוצמה? אותה עוצמה. באמת? כן, כי יש את ה... בית נשם, זו אותה עוצמה, בית אחר לא. נכון. אוקיי. אבל אני אומר, כאילו... מחשבה במהותה היא דבר אחד, היא לא... כאילו, לא אמור לא להסכים. אני מסכים איתך, במהות זה אותו דבר. אני מסכים איתך. מסכים איתך. אתה אומר, אם מחשבה היא מחשבה, אז איך נוצרה מחשבה חזקה, מחשבה חלשה? נכון. איך מאחד נהיה שתיים? אז אולי זה הרבה... שמעת מה אמרתי? אתה אומר כאילו, אוקיי, אבל בסוף זאת מחשבה, וזאת מחשבה, אז מה גורם לזאת להיות חלשה ולזאת חזקה? וזה עשוי מאותו דבר, כאילו. מה, אני חשבתי על זה שלוש פעמים, זה נהיה יותר חזק? זה כמו, נגיד שאני אקח, נגיד, אקח פלסטלינה כחולה, ואני אהפוך את זה פתאום לאחד אדום, אחד כחול ואחד ירוק. ואני אגיד לך, אוקיי, למה זה נהיה אדום? כי לעסת, איך קוראים לזה? כן, אוקיי. שיחקתי יותר עם הפלסטלינה, זה נהיה אדום? כאילו, מה גרם לזה להיות לאדום? אני זה לירוק, מה הפך את זה? איך מחומר בסיסי שקוראים לו מחשבה, איזה צירופים של מחשבה נעשו כדי להפוך, כאילו מה קרה למחשבה שהפכה להיות יותר חזקה, מה כמות פעמים שחזרתי עליה? אני חושב שאתה לוקח מים ואתה תוכן אותם ופתאום יוצא מיץ. אתה אומר, למה יצא מיץ? כי תחנתי אותם הרבה, כי תחנתי אותם בחומר מסוים, כאילו מה קרה שם? נכון, זאת השאלה. אני אומר, אולי מחשבות שהן יותר קרובות למהות הן יותר חזקות, אולי... אבל איך הן יכולות להיות יותר קרובות למהות? במה הן קרובות יותר למהות? יותר מחויבות, יותר מחויבות. מה הופך אותן יותר מחויבות? אני החליט שם אותן מחויבות. אבל זה כמו לשאול, שיש לי שני דברים ששונים אחד מהשני. למה הם שונים אחד מהשני? זה ביטוי של המציאות, וזה ביטוי של המציאות. אתה יכול להגיד, תראה, קודם חשבתי שיש מחשבה. עכשיו אני מבין שמחשבה חלשה וחזקה. אתה יכול להגיד, אוקיי, קודם אמרתי שיש מציאות אחת. פתאום מבין שבתוך המציאות יש דברים חזקים יותר, דברים חלשים פחות, דברים חזקים פחות. יש דברים שבאמת קורים, יש דברים שיש להם פוטנציאל לקרות, אבל מה גרם לדבר שקורה לקרות? אבל הדבר שהוא בפוטנציאל, ישיר פוטנציאל, מה הפך אותו לפוטנציאל ואותו לממשי? מה יצר את ההפרדה ביניהם? מה? כאילו, אז אני אגיד לך, כי זה קרה יותר זמן, אבל איך זה קרה יותר זמן? כאילו, מה דחף את זה לקרות יותר זמן? איך? אבל היינו באותו בסיס. אבל זו תשובה שתספק אותי דווקא, אם תגיד שזה יותר זמן, כשאני מחפש תשובה... אבל אני כבר הסברתי לך למה זה לא יכול להיות תשובה. כי אתה שואל אותי, ומה הפך את זה ליותר זמן? תראה, בן אדם שיש לו שכל איתי... האדם שיש לו שכל איטי, מספק אותו תשובות יחסיות. למה? כי יש לו שאלה, נותנים לו תשובה. אוקיי, בסדר, למה? כי עכשיו ייקח לו זמן לחשוב על התשובה, עד שהוא יעבור לשאלה הבאה. אבל אם אתה כבר חושב קדימה, אתה אומר, אוקיי, בסדר, אז מה אני שואל? אני שואל, מה הפך את זה לזה או לזה? אוקיי, אז עכשיו יגיד לי, כי זה יותר זמן. אבל מה גרם לזה ליותר זמן? כאילו, תרוץ קדימה, תראה שזה לא נתן תשובה. גם שואל פה איפשהו אם אני יכול לשלוט בעוצמה של מחשבה, אם אני יכול להחליט שעכשיו זאת תהיה חזקה וזאת להחליש את זאת. מה עכשיו אתה קרוב? עכשיו אתה שואל אותי איך אפשר להתרכז בדבר אחד או דבר אחר? אז זאת אותו שאלה. נכון. וכמו שתשאל אותי, אני שואל איך אני יכול, האם אני יכול להזיז את הכיסא מפה לפה? אתה יכול לנסות. אתה באמת יכול, אולי אתה לא יכול, אולי מישהו מפעיל אותך, אולי. זה כמו כל דבר, זה כמו לשאול איך אפשר לשנות דברים, איך אני יכול לקחת דבר מחויב. להפוך אותו לאפשרי.
כמו כל פעולה, איך אני יכול לקחת את הקיר ולשבור אותו? קח פטיש, הוא יותר מחויב ממנו, ועם הפטיש הזה תרביץ לקיר. הבנתם? נגיד שאתה רוצה לקחת קיר שזה דבר מחויב, מוצק, חזק, אתה רוצה להפוך אותו לאפשרי, אתה רוצה לעבור דרכו. מה אתה עושה? אתה לוקח מחויב יותר חזק, זה פטיש יותר חזק מהקיר. אם מחויב חזק, אתה מרביץ למחויב הזה. ואם אתה רוצה לשבור את הפטיש, צריך לקחת משהו יותר מחויב, צריך גם מסור. אם המסור ישבר, אז תיקח מסור מהיהלומים. ואם תרצה לחתוך את היהלומים, אז תיקח את זה וזה, אם תרצה את זה, אתה צריך משהו יותר חזק. אבל אז יש חזרה למציאות. עד שאתה מגיע לנקודה, שאתה לא יכול לנצח אותה. כאילו, זה גם מתחבר לי לזה שנאמר כזה, אנחנו אומרים, צריך באמת לשאול את השאלה, או באמת לחוות את השאלה, או באמת... כן, למה ההסבר? ההסבר הוא שביחס למה שאתה קורא לו אמת, זה צריך להיות ככה. מה ההסבר? הכוונה היא שמה שאתה קורא לו אמת, אתה צריך שזה יהיה ככה. מה יהיה ככה? מה זאת אומרת לשאול את השאלה באמת? הכוונה שאתה תחשוב שזה באמת. או שביחס למה שנקרא אצלך האמת, שזה יהיה באמת. אוקיי. אמרת שכל איתי? כן. איך רוכשים שכל מהיר? זו אותו שאלה. זה כמו איך הופכים איתי למהיר, זו אותו שאלה. צריך פטיש. 100 קילו. תראה, הרבה גזר עושה את הפתרון. כן, גזר עם חומץ. כל בוקר... עכשיו תשאל למה דווקא גזר עם חומץ. למה לא? ואולי זה הפתרון. אתה פעם ניסית לשתות גזר עם...